ההרצאה שאני אתן מבוססת על תזת ה-MA שלי, שעוסקת בחוקי פשיטת רגל שעברו באנגליה ב-1705 ו-1706, שהם שני החוקים הראשונים שמאפשרים לתת מה שנקרא הפטר, בעצם למחוק את שארית החובות של מי שפושט רגל. הגעתי לנושא הזה דרך הרצון שלי לבדוק את מה שאני קורא לו מחויבות וולונטרית. המושג הזה, לפחות איך שאני משתמש בו בעבודה, מתייחס למחויבות שאדם לוקח על עצמו בהסכמתו, כשאותה הסכמה היא הכרחית לזה שהמחויבות תהיה תקפה. מחויבות כזאת היא שונה מלמשל מחויבות אפריורית כללית, כן, כמו לא תרצח או לא תגנוב, שבהם אדם לא נדרש להסכים לאותו כלל כדי שהוא יחול עליו. עכשיו, את המצבים של מחויבות וולונטרית, שהם כוללים בעצם הרבה, כמעט כל מחויבות חוזית, או הרבה מהמחויבות הכלכלית שקיימת, אפשר להגביל ואפשר לאפיין בחברות שונות ובתקופות שונות בכל מיני צורות. ואני מנסה בעבודה בעצם להסתכל על שינויים שקרו שינויים באפיון שלה ובגבולות של מחויבות וולונטרית סביב בעת החדשה המוקדמת, סביב התקופה של ראשית הקפיטליזם. הקשר לקפיטליזם נמצא ברעיון של שהוא עומד בבסיס המחשבה, ההבנה שלנו של כלכלה מודרנית, של הסוכן הכלכלי החופשי. כן? זה שהוא לא מוטלות עליו שום מגבלות אפריוריות, ולכן מחויב רק במה שהוא הסכים לקחת על עצמו. ואם אנחנו מבינים את העולם הכלכלי ככזה שמורכב מאנשים כאלה, אז מעניין לראות איך ומתי המחויבות משתנה, מוגבלת, מתבטלת, וכו. עכשיו, פשיטת רגל היא מקרה בוחן, אני משתמש בה כמקרה בוחן, בגלל שבהגדרה מדובר במצב שבו בן אדם לא מחזיר או לא עומד בהתחייבות שלו, לא מחזיר את הכסף שהוא לקח, או את המוצרים שהוא לקח. ואם נסתכל על השינויים בטיפול של החברה במצבים כאלה, אז אפשר אולי להציץ אחורה ולהבין מה הערכים שמנחים את החברה בטיפול במצבים כאלה. אז אם נחזור אחורה, נסתכל על חקיקת פשיטת הרגל באנגליה עד אז, אז יש בעצם ארבעה חוקים עיקריים שעוסקים בפשיטת רגל, מופיעים כאן לשנות החקיקה שלהם, והם בעצם מגדירים את ההליך המשפטי, פחות או יותר לפי הסכמה הזאת. כן, התהליך מתחיל בזה שצד א' נותן הלוואה או אשראי לצד ב'. החייב לא מחזיר את הכסף, הוא לא מחזיר את המוצרים שניתנו לו. עכשיו, פשיטת רגל בחקיקה האנגלית זה לא רק מצב שבו אדם לא מחזיר את החוב, אלא מצב שבו החייב גם מבהיר, עושה משהו שמבהיר שהוא גם לא מתכוון להחזיר את החוב, שהוא באמת מתחמק מהתשלום באופן אקטיבי. ההבהרה הזאת של ההתחמקות נעשית דרך מה שנקרא מעשה פשיטת רגל, Act of Bankruptcy. ויש בחקיקה רשימה של מעשים שמוגדרים כמעשי פשיטת רגל. שאם אתה עושה אותם, אתה נחשב כפושט רגל. אם קורה דבר כזה, אז הנושים יכולים לפנות לרשויות ולבקש שיכריזו על אותו אדם כפושט רגל. אם הרשויות מקבלות את הבקשה הזאת, אז מוקמת ועדה, נקראת Commission of Bankruptcy, ועדת פשיטת רגל, שהתפקיד שלה הוא בעצם לבצע את החקירה של פושט הרגל, של האנשים שסביבו, כל מי שהיה איתו בקשרים עסקיים או משפחתיים, ולאסוף את כל הנכסים שאפשר ולחלק אותם בין הנושים. כמה קווים משותפים שאפשר למצוא בין כל ארבעת החוקים האלה? אז ההיגיון הבסיסי שמנחה את כולם באופן מאוד מפורש זה שפושט הרגל הוא פושע. ומי שבאופן אקטיבי מנסה לרמות את האנושים שלו, מנסה להתחמק מתשלום. ובהתאם, כל החוקים, שוב, באופן מפורש, מגדירים את עצמם כמי שבאו להגן על אנושים ולהבטיח שיהיה להם את
כוח ואת היכולת המשפטית להחזיר את מה שמגיע להם. הנה, הסעיף הראשון בחוק של 1603, כולל את המשפט הזה, Laws shall be in all things beneficially construed and expounded for the aid, help and relief of the creditors. הנה, אמירה מאוד חד משמעית בצד של מי אנחנו ובצד של מי אנחנו לא. ההגנה הזאת שהחוק נועד להעניק לנושים הולכת ומתרחבת בעצם בין חוק לחוק. אפשר לראות את זה בשתי דרכים עיקריות. אחת זה שאותה רשימה של מעשי פשיטת רגל הולכת ומתרחבת כל הזמן. כן, בעצם כדי להבטיח שחייבים לא יצליחו להתחמק מהחוק בכל מיני דרכים עקלקלות. דבר שני, זה בהרחבת הסמכויות של הוועדה. כן, הוועדה מקבלת כל הזמן עוד ועוד סמכויות לחקור עוד אנשים, להעניש עוד אנשים, לפרוץ לבתי מגורים או למתחמים פרטיים, כדי לוודא שאי אפשר להעלים שום נכס של החייב. אז עכשיו, מתוך החוקים האלה, אני מנסה לגבש איזושהי תפיסה לגבי מה הדרך הנכונה להתייחס לפשיטת רגל, ומה הדרך הנכונה לנהל מצבים של מחויבות וולונטרית וכישלון בעמידה ומחויבות כזאת. אז ארבעת החוקים הראשונים מציגים לדעתי תפיסה שאני קורא לה התפיסה המסורתית, שבה באופן עקרוני מחויבות וולונטרית זה משהו שהיא תקפה באופן מוחלט. כן? אם אדם מתחייב בעסקה מסוימת, הדרך היחידה שלו החוצה בעצם היא או למלא את העסקה, או לקבל הסכמה מהצד השני לכל שינוי או ביטול של התנאים של העסקה, שכל שינוי כזה חייב לקבל הסכמה מלאה מכל מי שאותו אדם מחויב לו. כן? זה חייב להיות קונצנזוס מלא. בעבודה אני מסתכל לא רק על החקיקה עצמה, אלא גם על הדיון הציבורי שהיא בעצם מעוררת. אפשר לראות עוד מגוון של עוד כמה טיעונים ורעיונות שעולים בהקשר הזה, תחת אותה תפיסה. אנגליה בראשית העת החדשה, מדינה שיש בה מחסור כרוני בכסף, בכסף מתכת, ואשראי הוא בעצם ממלא את החסר הזה כל הזמן. ובעצם הרעיון, העמידה במחויבות נתפסת כבסיס לכל החיים הכלכליים באנגליה אז. ולכן יש רצון מאוד חזק לעמוד על זה שאנשים ידעו שהם מקבלים את מה שהבטיחו להם. מעבר לזה, עמידה במחויבות יש לה נתפסת כמשהו בעל ערך מוסרי בפני עצמו, גם בגלל שאדם צריך לקיים את מה שהבטיח, וגם בגלל שזה משהו שיהפוך אנשים לטובים יותר. כן? אדם שיודע שהוא חייב להחזיר כל פאונד וכל פני שהוא לקח, יחשוב פעמיים לפני שהוא מבזבז את הכסף שלו על הימורים, או על הוללות, או ייקח הלוואות באופן לא אחראי. אז ב-1905 ו-1906 עוברים חוק וחצי בעצם. 1905 עובר החוק הראשון, וב-1906 עובר בעצם תיקון לחוק הזה שמשנה אותו קצת. בעצם בחוק אין שינוי של המבנה, של הסכמה שתיארתי קודם, יש רק שינוי של לגבי שתי התוצאות האפשריות של התהליך הזה. דבר ראשון, פושטי רגל שלא משתפים פעולה עם המערכת, שלא באים ולא מגלים את כל הנכסים שלהם, ולא כן, לא משתפים פעולה, מוצאים להורג, או לפחות אמורים להיות מוצאים להורג. בפועל זה, החוק הזה מיושם מספר לדעתי חד ספרתי של פעמים, אבל בחוק זה קיים. בצורה חייבים הולכים גם קודם, זה לא השתנה. מצד שני, פושטי רגל שכן באים ומשתפים פעולה ומראים שהם משלמים כל מה שהם יכולים, מקבלים בעצם הפטר משארית החוב שלהם. אני מתמקד ספציפית בשינוי הזה, בגלל שהוא באמת מתייחס לנושא של הוא בעצם חורג מכל המסורת של איך מתנהלים מול פושטי רגל עד אז, ומצביע על איזשהו שינוי בהבנה של מחויבות ומחויבות וולונטרית. ההפטר, אם הוא ניתן, הוא לא מחייב הסכמה מצד הנושים בגרסה הראשונה של החוק. בגרסה השנייה הוא מחייב הסכמה של חלק מהם.
ודאי לא חייב להיות קונצנזוס מלא, כמו שהיה במערכת הקודמת. יש גם הגבלה על היכולת להכריז על אנשים פושטי רגל, או להקים ועדות חדשות, כדי בעצם לוודא שהמערכת הזאת לא מנוצלת לרעה כדי להתאמר באנשים שחייבים כסף, אלא מפעילים אותה באמת רק כשזה באמת נחוץ. אז באמת מהחוק, מהחקיקה החדשה הזאת, ושוב, מהדיון הציבורי שהיא מעוררת, אפשר לדעתי לצייר תפיסה חדשה של איך מסתכלים ואיך מבינים מחויבות וולונטרית באותה תקופה. שהקריטריון המרכזי הופך להיות לא השאלה האם בן אדם משלם או לא משלם את מה שהוא חייב, אלא האם הוא משתף פעולה. כן? בן אדם שמשתף פעולה מקבל יחס הרבה יותר מקל מהחוק מאשר מי שלא. אגב, גם עדים נוספים שנקראים להעיד, מי שמשתף פעולה מיוזמתו יכול לקבל גמול כספי על העזרה שלו, ומי שלא יכול גם להיענש במאסר או בעונשים גופניים. יש גם הבנה, הכרה ברעיון שגם אנשים, מי שחייבים להם את הכסף, עלולים להתנהג באופן שהוא לא הגון או לא רצוי או מתאמר בפושטי הרגל. העיקרון הבסיסי, העיקרון הרחב ביותר שמלכד את כל השינוי הזה, הוא באמת הרעיון של שיתוף פעולה. כן? שהעולם המסחרי והכלכלי מבוסס על שיתוף פעולה ועל כן, איזשהו שיתוף פעולה פרודוקטיבי בין אנשים שונים. והדרך לעודד אותו ולשמור עליו היא לא להיות מאוד נוקשים ומוסרניים ולדרוש שאנשים יעמדו במילה שלהם עד הסוף, אלא לראות איך יוצרים מערכת שבה כולם עובדים אחד עם השני ברוח כמה שיותר טובה וחיובית. במובן הזה, כל מחויבות היא דו-כיוונית, כן? גם הנושה יש לו איזשהן מחויבויות כלפי החייב, ובעצם אם הוא, ההתנהגות שלו היא אנוכית ומתאמרת מעבר לגבול מסוים, הוא בעצם מבחינת החוק ומבחינת מי שטוענים בצורה הזאת, מאבד את הזכות שלו על, על שארית החוב. אז בעצם יש לנו פה תהליך של שינוי, ועכשיו צריך קצת להסתכל על להעלות רעיונות לגבי המקום של ההסברים וההקשרים שבהם השינוי הזה מתרחש. אז קודם כל, הרבה פעמים שאנחנו חושבים על קפיטליזם, אנחנו חושבים על עלייה של האינדיבידואל והאינדיבידואליזם והקידוש של האינטרס העצמי. ומעניין לראות שהשינוי הזה דווקא מונע על ידי רצון להבטיח דווקא פעולה קולקטיבית, כן? להבטיח איזושהי מערכת של שיתוף פעולה, שהוא נועד גם לטובת הציבור. זאת אומרת, הרבה פעמים הטיעונים הם, בוויכוח הם בזכות ההשפעה שתהיה לדבר הזה על הסגסוג של אנגליה, ולאו דווקא על הצרכים של האינדיבידואל. אז למה שיתוף פעולה? למה זה כזה חשוב לאנשים אז? אז באמת, קודם כל בהקשר הכלכלי, הזכרנו כבר את החשיבות של אשראי, בכלכלה האנגלית באותו זמן. בהקשר היותר מיידי, אפשר אולי להזכיר את המהפכה הפיננסית ואת ההופעה של הרבה מאוד מכשירים כלכליים ומכשירים פיננסיים חדשים, כמו הבנק של אנגליה, חברת הודו המזרחית, חברות מניות אחרות, מערכות חדשות שעדיין נדרש הרבה מאוד, נדרש קמפיין מאוד רציני כדי לבנות את האמון הציבורי בהן, כדי לשכנע אנשים שאפשר לעבוד עם הכלים האלה ושאפשר לסמוך עליהם. ובמובן הזה אני חושב שגם המערכת הזאת שמנסה ליצור אמון ושיתוף פעולה קונסטרוקטיבי הוא חלק מזה. גם ההקשר הפוליטי של אנגליה באותו זמן, אנגליה נמצאת אחרי כמה עשורים טובים של מלחמות אזרחים ועימותים דתיים ופוליטיים פנימיים מאוד מאוד אינטנסיביים.
יש תחושה, יש גל מאוד גדול של תביעות בכלל, ותביעות לגבי חובות בפרט. יש איזושהי תחושה ששוב מופיעה גם הרבה מאוד בוויכוח הציבורי שעולה סביב החוקים האלה, שיש איזושהי סולידריות חברתית שהולכת לאיבוד, שאנשים לא מצליחים לעבוד ביחד, לא מצליחים לשתף פעולה, בלי לנסות כל אחד, כל הזמן לדפוק אחד את השני. לדוגמה, באחד מהטקסטים שאני ראיתי בהקשר הזה, טקסט של עורך דין, שכותב ספר שמסביר מונחים משפטיים לציבור הרחב, והוא מוצא את עצמו מגן על הספר, הוא אומר, יאשימו אותי בזה שאני מפיץ ידע משפטי, ואז אנשים יתחילו לתבוע אחד את השני על כלום, ויתחילו לנסות לפגוע אחד בשני דרך מערכת המשפט. אז זה איזושהי תלונה שעולה הרבה, שאין שיתוף פעולה מצד האזרחים, והמערכת הזאת היא אולי בעצם מנסה להחזיר חזרה את הרצון הטוב ואת השיתוף פעולה החיובי. עוד שני כיוונים שאני חושב שהם מעניינים וקשורים להתפתחות הזאת. אחד זה שהאופן שבו המחויבות הוולונטרית מוגבלת בחקיקה הזאת, מאוד דומה לאופן שבו בטקסטים של ג'ון לוק על האמנה החברתית, מוגבלת חובת הציות לשלטון. אנחנו נמצאים שוב אחרי המהפכה המהוללת, שמבוססת הרבה על הרעיונות של ג'ון לוק, ושם הדרך שבה הוא לפחות מתנסח היא שאם השלטון מתנהג באופן עריץ ופוגע בזכויות הנתינים, החל מאיזשהו שלב החובה שלהם לציית לו נעלמת, והם רשאים למרוד ולהחליף את השלטון. וזה לדעתי מאוד דומה לאופן שבו מוגבלת המחויבות הוולונטרית במצבים של חוב. דבר אחרון זה שבעצם כל הדיון הוא מתנהל במונחים של תמריצים. אין כמעט דיון על השאלה האם לבטל חוב זה בסדר או לא בסדר, האם צריך או לא צריך למחול על חובות מבחינה מוסרית. הדיון כמעט תמיד מתנהל סביב השאלה האם, אם נכניס את המכשיר הזה, איך הוא יגרום לאנשים להתנהג? האם הוא יגרום לאנשים להיות יותר או פחות אחראים מבחינה כלכלית, מבחינת הנכונות שלהם לתת אשראי או לקחת אשראי? האם הם יהיו יותר או פחות מוסריים? האם זה יעודד או יפגע באושר של אנגליה?